שלום לכולם, בסרטון הזה אני עושה חזרה על כל מה שעשינו במעבדה הראשונה. בתרגיל הראשון במעבדה אנחנו היינו צריכים ליצור את הפרויקט שמחבר שני מספרים שנמצאים בתוך תיבות טקסט. התוצאה שם בתיבת טקסט שלישית שהיא נעולה, והחישוב הזה מתבצע בעת לחיצה על לחצן ה-calculation. בנוסף יש לחצן exit שבתוכו, בלחיצה עליו אנחנו סוגרים את המערכת, את התוכנה שלנו. אז פתחתי פרויקט חדש, אנחנו קיבלנו את החלון, ודבר ראשון אנחנו רואים בדרישות של התרגיל שאנחנו צריכים לשנות את הכותרת, שיהיה רשום header. הכותרת כרגע רשום פורם 1, גם פה אנחנו מסמנים את החלון עצמו והולכים למסך המאפיינים. אנחנו רואים שהמאפיין טקסט זה בעצם מה שכתוב בכותרת של החלון. אז אנחנו במקום פורם 1 נרשום header. אנחנו רואים שזה השתנה ל-header. כרגע, בשלב הבא אנחנו צריכים לעצב את הטופס לפי הדרישות, כלומר לתת לנו 3 לייבלים, תוויות, 3 תיבות טקסט ו2 לחצנים. ניקח 3 לייבלים, נסדר אותם, 3 תיבות טקסט, נסדר אותם ליד, ו2 לחצנים. כעת אנחנו צריכים לעצב את הטופס לפי הדרישות, שיהיה לנו רשום פה first value, second value result, calculation exit. אז אנחנו הולכים ללייבל הראשון והולכים למאפיינים. מה המאפיין שיכתוב לתוך הלייבל עצמו, לכיתוב שלו? זה גם המאפיין טקסט. תמיד טקסט זה מה כתוב על הפקד. אז פה אנחנו רושמים first value, פה אנחנו רושמים second value, ופה אנחנו רושמים result. מה אנחנו רושמים פה? calculation. גם במאפיין טקסט ו-exit. אז זכרו, המאפיין טקסט הוא תמיד מה כתוב בפקד עצמו. אז מה יהיה המאפיין טקסט של תיבת הטקסט? זה מה יהיה כתוב בתוך תיבת הטקסט. כלומר, אם אני פה סתם ארשום דברים במאפיין טקסט של הפקד תיבת הטקסט, זה מה שיהיה כתוב בתוך תיבת הטקסט. אז מן הסתם בתיבות טקסט, הטקסט עצמו הוא ריק כברירת מחדל, כי בדרך כלל בתיבות טקסט אנחנו מבקשים מהמשתמש להזין מידע. מה עוד אנחנו רואים פה בדרישות? אנחנו רואים שהתיבת טקסט של הריזולט בעצם מואפרת, לא כמו התיבות שנראות פה בצבע לבן. אנחנו משיגים את הנעילה הזאת על ידי שינוי של מאפיין שנקרא read only. מאפיין read only כברירת מחדל הוא false, כי זה לא read only. מה זה read only? קריאה בלבד. אם ה-read only הוא ב-true, אנחנו לא נוכל לכתוב לתוך תיבת הטקסט הזאת. בעצם כל המידע שירשם בתוך תיבת הטקסט הוא ראה לקריאה בלבד. אבל היתרון שאם יש לנו הרבה מאוד סימנים בתוך מלל בתוך תיבת הטקסט שהוא מעבר לגודל של התיבה וה-read only הוא true, אנחנו נוכל עם העכבר, עם המקלדת, לזוז ימינה ושמאלה עם החצים ולראות עדיין מה כתוב בתוך תיבת הטקסט. אז בואו נשנה את ה-read only פה מ-false ל-true. אנחנו רואים שזה מואפר. מאפיין דומה לזה שגם נועל את התיבה ולא ניתן לכתוב לתוכה נקרא enabled. אבל בשונה ב-enabled, כי בברירת מחדל זה true כי הוא פעיל, אם אני משנה את ה-enabled ל-false ויש לי הרבה מלל, אני לא אוכל לגלול עם החצים ואני אראה רק מה שמופיע. לכן בדרך כלל אנחנו רוצים להשתמש ב-read only אם אנחנו רוצים לנעול את התיבה עצמה. עכשיו בעצם סיימנו את העיצוב. אפשר קצת לשחק כמובן עם העיצוב. למשל, אם אני רוצה שמה שכתוב ב-calculation יהיה מודגש, אני הולך למסמן את ה-calculation, הולך לפונט, ונגיד עושה פה בתוך הפונט bold true. אז אנחנו רואים שה-calculation עכשיו מודגש. בואו נגדיל גם פה שיהיה אחיד. אם אני רוצה לשנות את הגודל של הפקד, אני יכול גם, רואים, לשנות. וכדומה וכדומה.
אני רוצה לשנות את הצבע של ה-calculation, שלא יהיה שחור, למשל, אני רוצה את זה באדום, אז אני יכול ללכת ל-for color, ולבחור אדום, וזה ישתנה לי בהתאם, וכדומה וכדומה, כראות כאוות נפשכם. אז אחרי שהכנו את כל הטופס, השלב הבא הוא לשנות את השמות של הפקדים. פקדים שאנחנו לא הולכים להשתמש בהם בקוד, אנחנו לא חייבים לשנות להם את השם. מי שלא בטוח שישנה את השם של כל הפקדים. כל פקד אנחנו מתחילים עם סוג הפקד, התחילית של סוג הפקד, ושם בעל משמעות. שמות של הפקדים הם כמובן לפי החוקים של מתן שמות למשתנים, זה אומר שלא יכול להתחיל בספרה, לא יכול להיות עם רווחים, וכמובן לא יכול להיות עם תווים מיוחדים. אז איזה פקדים אנחנו צריכים לשנות פה בטופס? אנחנו חייבים לשנות את כל תיבות הטקסט ואת שני הלחצנים. אז נלך לתיבה הראשונה ונשנה לה את השם. איפה אנחנו משנים את השם? במאפיין name. name זה השם של הפקד. txt first value למשל. יכול להיות txt num1, זה לא משנה, כל אחד לפי הצורך שלו. txt second value. ו-txt result. result. ושני הלחצנים, קיצור של הלחצן זה btn, button calculate ו-button exit. בואו נלך סתם גם במאפיין לתיבת טקסט הזאת, בפונט, שיהיה לנו יפה. גם נשים אותו כבול true, שהתוצאה תהיה מודגשת ויפה. אז עכשיו אחרי שהצבנו את הטופס, שינינו את המלל הרצוי בלייבלים, שינינו את התיבות טקסט, את השמות של התיבות טקסט, שינינו את המאפיינים במקרה הזה של ה-read only, והלחצנים, אנחנו יכולים לגשת לכתיבת הקוד. אנחנו צריכים לשאול את עצמנו איפה אנחנו רוצים לכתוב את הקוד. אנחנו רוצים לכתוב את הקוד בעת הלחיצה על הלחצן calculate, אנחנו רוצים בעצם לעשות את החיבור והצגת התוצאה. ואז אנחנו צריכים ליצור את הפונקציה בלחצן calculation. איך אנחנו יוצרים את הפונקציה? בשתי דרכים. או לחיצה כפולה על לחצן ה-calculation, הוא ייצר לנו את הפונקציה, או שהולכים לאיבנט, מסמנים את הפקד, הולכים לאיבנט, ואנחנו רואים שברירת מחדל זה קליק, בעצם לחיצה, לוחצים על השורה הזאת פעמיים, וגם ייצור לנו את הפונקציה. הכי נוח זה לעמוד לפקד הרצוי וללחוץ פעמיים, אבל שימו לב לא סתם ללחוץ פעמיים על פקדים. רק על הפקדים שבאמת שם אנחנו רוצים לכתוב את הקוד. אז נעמוד על ה-calculation, נלחץ פעמיים, הוא יוצר לנו פונקציה שנקראת button calculate, קו תחתון קליק, כי זה אירוע לחיצה. מה אנחנו רוצים לעשות פה? אנחנו בעצם רוצים לקרוא את הנתון שנמצא בתיבת הטקסט, מה שכתוב בתיבת הטקסט הראשונה, ולחבר עם הנתון בתיבת הטקסט השנייה, אבל לעשות חיבור מתמטי. אז בואו נעשה את זה בצורה איטית, צורה של מספר שלבים, כדי שתבינו מה אנחנו עושים. דבר ראשון, בואו נקרא את הנתון שנמצא בתיבת הטקסט הראשונה. איך אנחנו קוראים את הנתון שנמצא בתיבת הטקסט הראשונה? אנחנו פונים למאפיין טקסט. מאפיין טקסט זה מאפיין שאומר לנו מה כתוב בתוך תיבת הטקסט. אבל מה מחזיר לנו תמיד מאפיין טקסט, מה הוא מחזיר? הוא מחזיר string, מחרוזת. לכן את התוצאה הזאת בעצם אנחנו צריכים להכניס לתוך משתנה string. זה שרשמנו בתוך הטקסט, המשתמש רשם 12.5, זה לא באמת 12.5, אלא זה מחרוזת, string שבתוכו יש את המספרים 1, 2.5. אז בואו נעשה את זה מספר שלבים. string num1 שווה ל-txt, ואנחנו רואים שלמה עושים גם txt, אנחנו רואים ישר את כל תיבות הטקסט שלנו בטופס. אז יש לנו text first value, result ו-second value. אז text first value, ואז כשאני לוחץ נקודה אני רואה את כל המאפיינים של פקד התיבת טקסט. כל מה שיכולנו להגיע, שסימנו וראינו כאן את כל המאפיינים, אנחנו יכולים להגיע אליו גם דרך הקוד. אז איזה מאפיין אנחנו רוצים לקרוא? טקסט. זה אומר שבשורה הזאת הוא ייקח את מה שכתוב על תיבת הטקסט ויכניס לסטרינג num1. עכשיו, מכיוון שזה סטרינג ולא מספר, אנחנו חייבים איכשהו להעביר אותו למספר אמיתי. אז
זה יכול להיות גם מספר עשרוני. אז נגדיר דאבל, נם אחד, שווה למה? לדאבל, נקודה פארס, דאבל נקודה פארס, בעצם לוקח סטרינג והופך אותו למספר. אם זה היה אינט, אז זה אינט, אם דאבל, אז דאבל וכדומה. אתם רואים עכשיו, שימו לב, במאפיינים רציתי עוד להראות משהו אחד. כשאנחנו רואים מאפיינים, יש לנו את הסימן, את האצבע, זה מאפיין שאנחנו יכולים רק לקרוא או לשים לתוכו נתון. יש לנו את הברק, שזה בעצם event, ויש לנו את הצבע הסגול הזה, כמו המעוין, שזה פונקציה. פונקציה תמיד יש בה סוגריים. אז דאבל, שאני עושה נקודה פארס, בעצם זה סגול, אנחנו יודעים שיש פה סוגריים, ומה אנחנו צריכים להכניס לתוך הסוגריים האלה? סטרינג S. סטרינג כלשהו. איזה סטרינג אנחנו רוצים להפוך למספר? את הסטרינג נם אחד. אז בעצם בשורה הזאת לקחנו את הסטרינג והפכנו אותו למספר דאבל והכנסנו אותו למשתנה נם אחד. באותו עיקרון, אנחנו נעשה לתיבת טקסט השנייה, טקסט second value נקודה טקסט, ופה נעשה נם 2, שהוא יהפוך את סטרינג נם 2. אז בעצם בנם 1 כרגע יש לי את המספר בתיבת טקסט הראשונה, מספר אמיתי, ובנם 2 יש לי את המספר מספר אמיתי שהוכנס בתיבת הטקסט השנייה. עכשיו נגדיר דאבל result שווה בעצם לנם 1 ועוד נם 2. עכשיו זה חיבור מתמטי של מספר נם 1 שהוא מסוג דאבל עם מספר נם 2 שהוא סוג דאבל. עכשיו כל מה שנותר לעשות זה לכתוב לתוך תיבת הטקסט השלישית, הריזולט שהיא לקריאה בלבד, את התוצאה. אז מה אנחנו עושים? שוב, אנחנו הולכים לטקסט result. איפה אנחנו כותבים את התוצאה? במאפיין נקודה טקסט. זה שווה למה? בעצם לרז. אבל מה הבעיה שלנו פה? שטקסט תמיד זה סטרינג, אתם רואים רשום סטרינג, אבל רז הוא דאבל. דאבל לא יכול להיכנס לסטרינג. לכן אנחנו חייבים להפוך חזרה את הרז, שהוא דאבל, חזרה לסטרינג. איך אנחנו עושים את זה? תמיד יש לנו פונקציה שנקראת toString. נלחץ על הרז נקודה, ואנחנו רואים יש לנו את הפונקציה toString, לוקחת כל דבר והופכת אותו לסטרינג. כרגע בעצם אנחנו לקחנו מספר דאבל, הפכנו אותו לסטרינג והכנסנו אותו חזרה לתוך התיבת טקסט, למלל של למה שכתוב בתיבת הטקסט. וכל מה שנותרנו לעשות עכשיו זה לבדוק האם זה עובד. אז הנה החלון שלנו. בואו נכניס ב-first value נגיד 11.2 וב-second value 3. מהי התוצאה? אנחנו אמורים לקבל 14.2. בואו נעשה calculation וקיבלנו את התוצאה 14.2. אם אני אריץ את זה שורה שורה, אנחנו נוכל לראות את זה בצורה ברורה. בואו נרשום פה נגיד 23.1 ועוד 2.3. calculate. אז פה בנקודת טקסט יש לנו בעצם במרכאות 23.1, כי זה סטרינג. זה ייכנס לתוך סטרינג נם 1, אתם רואים שזה מחרוזת, אבל עכשיו אחרי הדאבל נקודה פארס, אנחנו מקבלים פה באמת 23.1 כמספר. אותו דבר, קיבלנו את הסטרינג נם 2, את ה-2.3 כמחרוזת, אבל אחרי השורה של הפארס יש לנו בעצם 2.3 כמספר. תוצאה של 23.1 ועוד 2.3 נותנת לנו בריזולט 25.4. וכאשר אנחנו הופכים את זה חזרה, מה קיבלנו בנקודת טקסט? 25.4 כמחרוזת, כי עשינו פה toString, וזה מה שגם קיבלנו בתוצאה של החלון. כמובן שאת כל הדבר הזה אנחנו יכולים לעשות גם ממש בצורה מקוצרת בשורה אחת, כמו שאני אראה כרגע. במקום לכתוב את כל השורות האלה, אני יכול לעשות הכל בשורה אחת. בעצם אני לוקח את הדאבל נקודה פארס של מה אתה רוצה להפוך לדאבל, את מה שכתוב בטקסט first value נקודה טקסט, ועוד דאבל נקודה פארס טקסט second value נקודה טקסט, כלומר כל הדבר הזה יחזיר לי בעצם חיבור של המספר הראשון אמיתי בגלל הפארס, ועם המספר השני אמיתי, ואת כל זה מחזיר לי דאבל. אני עושה נקודה toString בשביל להפוך אותו חזרה לסטרינג ולהכניס לטקסט result נקודה טקסט, ואתם תראו שאם אני אריץ את זה עכשיו, 22 ועוד 3, אני אקבל את התוצאה ישירות,
וכל זה בשורה אחת. אז מי שנוח לו לעשות את זה בשורה אחת עדיף, מי שרוצה עדיין לעשות את זה בצורה מחולקת, זה ייתן לנו את אותה תוצאה, ומבחינתי זה בסדר גמור. מה נותר לנו לעשות עוד בתוכנית הראשונה? לחצן אקזיט. מה אנחנו רוצים לעשות בעת על האקזיט? לסגור את התוכנה. אני לוחץ פעמיים על האקזיט, נתן לי בטן אקזיט קליק, וכל מה שאני צריך לעשות פה זה this זה הטופס שלנו, ואני רוצה לעשות לו close סוגר את הטופס. שימו לב, מריץ, סתם אני אומר 33 ועוד 2, יש תוצאה, עכשיו אני רוצה גם כמה זה ועוד 33, נמאס לי, אני לוחץ אקזיט, והחלון נסגר. אז כל זה היה בעצם פתרון של התרגיל הראשון. ועכשיו נעבור לתרגיל השני. בתרגיל השני הוא די דומה לתרגיל הראשון עם קצת שינויים. שימו לב, יש לנו עדיין את ה-first value, second value. פה במקום תיבת טקסט יש לנו כרגע label. בעצם אנחנו רוצים להציג את התוצאה על label ולא בתוך תיבת טקסט. ולכן פה את ה-label הזה שאנחנו נשים פה, אנחנו כן נצטרך לתת לו שם שונה. ויש לנו הפעם 4 לחצנים. כל לחצן בעצם מבצע פעולה מתמטית אחרת. לחצן אחד עושה את החיבור, חיסור, כפל וחילוק. אז בואו נעשה את השינויים המתאימים בקוד שלנו. אנחנו נלך חזרה לטופס. בואו נחזיר פה את ה-Toolbox ואת ה-Properties. במקום התיבת טקסט של ה-Result אנחנו מוחקים אותה ואנחנו נשים לייבל. ללייבל הזה אנחנו כן נשנה לו את השם. נשנה אותו למשל לא ללייבל 4 אלא LBL, זה קיצור של לייבל, Result. ועכשיו יש לנו לייבל של Result. מה עוד אנחנו צריכים לעשות? לא מעניין אותנו, אנחנו לא רוצים שיהיה כתוב שום דבר על הלייבל בהתחלה. אם נריץ עכשיו ויהיה רשום לנו Result לייבל 4. לא טוב. אנחנו הולכים למאפיין טקסט ומוחקים. ואז בעצם נעלם לנו, אבל הוא לא באמת נעלם. אם אני אעמוד פה עם הסמן עם העכבר, אנחנו רואים שיש פה את הלייבל שלנו. בנוסף, אנחנו לא רוצים את ה-calculation, ואני לא זוכר אם צריך את האקזיט, אבל גם לא צריך את האקזיט, אז בואו נמחק. ואנחנו צריכים 4 לחצנים. בואו נעשה כבר את הראשון, נרשע לו פלוס בטקסט, כי זה מה שאנחנו רוצים שיהיה כתוב עליו. בואו נלך גם לפונט. נעשה אותו נגיד 14, שיהיה גדול. ונעשה אותו בולד. קצת נקטין את זה. עכשיו אם אני עשיתי עיצוב מסוים, אני יכול פשוט לעשות copy-paste, ואז הוא יעתיק את אותו עיצוב. אז לקחתי עוד 3 לחצנים, פה נעשה את זה בטקסט. תכף נשנה. ומה אנחנו נגיד רוצים פה? במקום פלוס נשים מינוס, פה במקום פלוס נשים כפול, פה במקום פלוס נשים חלקי. יפה, בואו נזיז את זה קצת, שיהיה קצת יותר באמצע. מה נותר לנו לעשות? זה לשנות את השמות של כל הלחצנים האלה, מכיוון שהשמות שלהם כרגע זה בטן 1, 2, 3 ו-4. לא טוב. אז בואו נקרא לבטן הזה למשל בטן פלוס. זכרו שאי אפשר לעשות שם של משתנה עם בטן עם הסימן פלוס, זה סימן מיוחד. בטן מינוס. בטן מולטיפליי. ובטן דב. אז בעצם הכנו את הטופס שלנו, הוספנו לייבל ונתנו לו שם שנקרא LBL Result, והוספנו 4 לחצנים שכל אחד מהם צריך לעשות פעולה אחרת. הלחצן פלוס צריך לעשות פעולת חיבור, מינוס מינוס, כפול וחלקי. ואז כמובן שינינו להם את כל השמות ויכולים להתחיל בקוד. בואו ניכנס ללחצן פלוס ופשוט נרשום את תוצאת החיבור של התיבת הטקסט הראשונה עם תיבת הטקסט השנייה. אז שוב אני רושם של-label result, זה התוצאה שלנו, נקודה מה אנחנו, איזה מאפיין כותב לתוך ה-label, הכיתוב שלו, טקסט, כרגיל, שווה ל-double נקודה parse של טקסט first value נקודה טקסט, אני בעצם לוקח את מה שכתוב בתוך תיבת הטקסט, הופך אותו לדאבל, ועוד double נקודה parse של טקסט second value נקודה טקסט,
וכל זה אנחנו רוצים להפוך חזרה לסטרינג, אחרי שהפכנו, היה לנו פה בעצם מספר אמיתי ועוד מספר אמיתי, ואת כל התוצאה אנחנו רוצים בסופו של דבר להפוך לסטרינג. שימו לב שהיה לי פה סוגריים מיותרות קודם בטעות. אז יש לנו מספר אמיתי ועוד מספר אמיתי, את הכל הפכנו חזרה לסטרינג וקיבלנו את התוצאה של הריזולט. בואו נריץ ונבדוק. נכניס 11 ועוד 5, זה פלוס, והנה התוצאה 14. גם אם אני רוצה, אני יכול לשנות פה עכשיו, תכף נשנה שיהיה קצת בבולד. מה יקרה שנלחץ על המינוס? שום דבר, מכיוון שלא כתבנו עדיין שום פונקציה. בואו נחזור חזרה ללייבל, נסמן אותו, נלך למאפיינים, לפונט, נעשה גם שיהיה גדול, נגיד 12 ובולד, שיהיה יפה. עכשיו בואו נלך למינוס, נלחץ עליו פעמיים, ובעצם זה כמעט אותו דבר. אני לוקח את השורה של הפלוס, מעתיק אותה, ובמקום פלוס, אני שם מינוס. עכשיו נלך לכפול, במקום פלוס, כפול. ועכשיו נלך לחלקי, אותו דבר, עושים חלקי. האם זה נכון? כמעט. מה קורה? אם ה-second value הוא 0, אנחנו לא יכולים לחלק ב-0, נכון? אז אנחנו חייבים לעשות את הבדיקה הזאת. if double נקודה parse של text second value נקודה text שווה 0, כלומר הפכנו אותה text second value למספר אמיתי, והאם בדקנו האם זה שווה ל-0, אז רק נעשה פה אם זה שונה מ-0, אז תעשה את החישוב, else, בואו נרשום, NA, כלומר, או error, בואו נעשה error, כמו במחשבים, כמו במחשבונים. כלומר, אם הערך השני, הערך המחלק, שונה מ-0, אנחנו יכולים לעשות את החילוק. אבל אם הערך המחלק הוא 0, אנחנו נרשום error. אז זה בעצם כל התוכנית, ובואו נריץ אותה. בואו נעשה 1, 12 ועוד 3.5, נעשה פלוס, הנה התוצאה, הנה החיסור, הנה זה הכפול, והנה החלקי. מה קורה? בואו נעשה את זה חלקי 3, שיהיה לנו יפה. מה קורה אם עכשיו נחלק ב-0? error. אוקיי, אז ה-if פה היה חשוב לחשוב עליו, כדי שלא יקרה מצב של חלוקה ב-0. אז בעצם זה הסיכום של התרגיל השני. ועכשיו נפתור את התרגיל האחרון, התרגיל השלישי במעבדה. בתרגיל הזה אנחנו רואים פה קצת שינויים, יש לנו הפעם value 1, value 2. הדבר הזה זה לייבל שהגודל שלו הוא fixed, אנחנו תכף נשנה אותו, לחצן שווה, ומחצן clear ו-exit. והדבר החדש פה, יש לנו פה את פקד חדש שנקרא רדיו בטן, שבעצם אנחנו צריכים לסמן איזה מן האפשרויות אנחנו רוצים. האם אנחנו רוצים לחבר, לחסר, להכפיל או לחלק, ועל פי הבחירה הזאת, בעת לחיצה על השווה, אנחנו נדע מה לעשות בין שני הלחצנים. אז קודם כל אנחנו נשנה את הטופס, אני אשנה אותו קצת בשונה ממה שיש לנו פה, או דומה. בואו נשים את כל הדברים האלה קודם כל בהערות, כי אנחנו לא צריכים אותם עכשיו. נמחק את הלחצנים, לא מעניין כרגע. נגדיל קצת את הטופס שלנו. אנחנו ניקח את ה-first value, ניקח את כל זה, ניקח טיפה למטה. first value נשים פה, second value נשים פה. עכשיו מה יש לנו לשים? את המקש התוצאה, הלייבל שלנו. איפה אתה? הנה אתה, נשים אותו כאן. שים אותו כאן. עכשיו שימו לב, נלך למאפיינים. אני אסדר את זה מ-A עד Z כדי שיהיה לנו, יש לנו מה שנקרא auto size,
true. זה אומר שהוא לוקח כמה שהוא צריך. בואו נהפוך אותו לפולס, והפעם ניקח את זה, נגדיל את זה שיהיה ככה הגודל שלו. ויש לנו גם border style. אם אני אעשה border style single fix, אתם רואים שיש לו משהו, או שנעשה fix 3D, בדיוק מה שביקשו. שיראה ככה, כזה לחוץ, כזה יפה. לאחר מכן אנחנו ניקח לחצן, שזה השווה שלנו. שים אותו פה. ובטקסט אנחנו עושים שווה. נעשה גם פונט בולד. הריזולט הזה לא צריך. ונקח את הכל טיפה ימינה. יש לנו גם עוד שני לחצנים, clear ו-exit. clear ו-exit. אז בואו נשנה מה שכתוב עליהם. clear, exit. ויש לנו פה 4 רדיו בטנס. נלך לטולבוקס שלנו ונחפש את הפקד. הנה הוא רדיו בטן. ניקח אחד. ומה נרשום? add. שימו לב, הטקסט זה מה כתוב לידו. add. אז זה הופך את זה ל-add. בואו ניקח עוד אחד. 2, 3, 4. סאב. מול. ודיב. חשוב לדעת שברדיו בטן אנחנו יכולים לבחור רק אחד מכל הרדיו בטנים שנמצאים בטופס. אלא הם נמצאים במספר קונטיינרים שונים ואז כל אחד בנפרד, אבל כרגע אנחנו לא יודעים מה זה. אז כרגע, ברגע שיש לי נגיד 100 רדיו בטנים בטופס, על הטופס אנחנו יכולים לבחור רק אחד מתוכם. אוקיי? המאפיין שאומר האם לחוץ, האם זה מסומן, נקרא checked. כברירת מחדל תמיד זה false. שימו לב, אני אעשה checked, אני אהפוך אותו ל-true, אז אנחנו רואים שמסומן סימון כזה. עכשיו נגיד אני אעמוד לסאב ואני אהפוך אותו ל-true, אנחנו רואים שרק זה מסומן וזה הפך חזרה ל-checked false. לכן רק אחד מהם יכול להיות מסומן. אצלנו בטופס, כמו שמבקשים, אף אחד לא מסומן בהתחלה. עכשיו גם אני רואה שהרקע קצת השתנה של הלחצן, אז בואו נחזור לטופס שלנו. גם נשנה, זה לא אדר, זה כבר קלקולייטור בכותרת. ובואו נסמן את הטופס, נלך ל-back color, ונשנה אותו כזה לצבע אחר, סתם כזה נגיד. אז זה יהיה הצבע, אוקיי. זהו, אנחנו מוכנים. כמעט, אנחנו צריכים לתת שמות, כמובן. RB או RDB, או על פי הטופס שקיבלתם, אני אוהב לרשום RB, רדיו בטן, add, RB sub, אני משנה את ה-ID של כל פקד ופקד, כי אנחנו הולכים להתייחס אליו בקוד. ו-RB div, button calculate, button clear ובטן exit. הלייבל הזה עוד מקודם נקרא LBL result, ואלה גם לא השתנו מפעם שעברה. אז עכשיו אנחנו צריכים לעשות את החישוב. איפה אנחנו עושים את החישוב? בעת לחיצה על השווה. מה אנחנו נעשה בלחיצה על השווה? נבדוק איזה מתוך הרדיו בטנים לחוצים. ניקח את הערך הראשון והשני, ואז בהתאם למה שנבחר אנחנו נעשה פלוס, מינוס, כפול או חלקי. בוא נלחץ על השווה. ופשוט בואו נעשה את זה בצורה פשוטה, נעשה כך. דאבל נם 1 שווה דאבל נקודה פרס של טקסט first value נקודה טקסט, דאבל נם 2 שווה לדאבל
נקודה פארס של text second value נקודה text, ואז נבדוק מה נבחר. if RB_add נקודה checked, יכול לעשות שווה שווה true, אבל זה מיותר, כי ברגע שהוא מחזיר true זה אומר שהוא מסומן. כלומר, אם הדבר הזה, ה-checked מחזיר לי true אם מסומן, false אם לא מסומן. אז אם זה מחזיר לי true, זה אומר שהוא ייכנס ל-if, וזה אומר שה-add מסומן. אז במקרה הזה בעצם label result נקודה text שווה ל num1 ועוד num2 נקודה to string, נכון? לא שוכחנו להפוך חזרה לסטרינג. else if rb sub checked, אז מה אנחנו עושים? חיסור. else if rb מול נקודה checked, אז מה אנחנו עושים? כפל. else, מכיוון שאף אחד לא מסומן כברירת מחדל, אנחנו יכולים גם להניח שאולי המשתמש לא סימן אף אחד, אז אנחנו עדיין לא נעשה else, במקרה הזה אנחנו נעשה עדיין פה else if. RB_div מה נעשה במקרה הזה? אנחנו שוב נבדוק. if num2 שונה מ-0, אז אנחנו נעשה את החילוק. else ו-else אם לא נבחר add, לא נבחר sub, לא נבחר מול, לא נבחר div, אני אציג לו הודעה, please select mathematical operation, תבחר אופרנד לביצוע, פלוס מינוס כפול או חלקי. במקרה והדיב מסומן, אני צריך כמובן לבדוק שאין חלוקה ב-0, אם יש חלוקה ב-0 אני מציג error. בואו נראה שהשלב הזה עובד. נכניס פה מספר 1 ועוד מספר 2. ואני אעשה ישר שווה. שימו לב, שום דבר לא מסומן. Please select mathematical, אין מקום. אבל אם היה יותר גדול, היה מציג לנו את התוצאה. זה לא כמו בטקסטבוקס ברידון, שאנחנו יכולים לזוז עם החצים. אז בואו נעשה operation, זה יותר פשוט. 1, 5. Please select operation. בואו נעשה add, 6, sub, מינוס 4, מול, 5, div, 0, 2. בואו נשים פה 0, error. אוקיי, אז כל הפעולות חיבור, חיסור, כפל, חילוק עובדים, וגם במקרה ששום דבר לא נבחר, אני מציג לו הודעה. מה שנשאר לי זה לעשות את ה-clear ואת ה-exit. מה זה clear? זה לנקות את כל השדות, כלומר שאף אחד מפה לא יהיה מסומן, לא יהיה רשום שום דבר ב-first value, שום דבר ב-second value, שום דבר ב-label של התוצאה. ו-exit זה exit, אז בואו נתחיל ב-exit שזה הפשוט ביותר. this נקודה close. ול-clear, לחץ פעמיים על ה-clear, button clear click, ואז אנחנו מתחילים. text, first value נקודה text שווה כלום, תנקה אותו. text second value נקודה text שווה כלום. label result נקודה text שווה לשום דבר. וננקה את כל הסימונים מה-checkbox אם זה מסומן.
שימו לב שאת הדברים האלה אין שום צורך לאפס, כי אנחנו כן רוצים שהמלל הזה יישאר, גם בגלל זה לא שינינו את השמות של הפקדים של שני הלייבלים האלה. ואז rb add.checked שווה false, rb div.checked שווה false, rb מול נקודה checked שווה false, ו-rb sub נקודה checked שווה false. זה לא נקודה טקסט, אלא checked. אנחנו לא מעניינים לשנות את מה שכתוב. בואו נריץ ונראה. בואו נכניס למשל ערכים, נעשה סיום ולחץ עכשיו clear. אנחנו צריכים בעצם לנקות את מה שמסומן פה, לנקות את התיבת טקסט מפה, מפה ומפה. וזה בדיוק מה שקורה. ולחיצה על exit סוגרת לנו את האפליקציה. אז בעצם בסרט הזה עברתי איתכם על כל השאלות שעשינו בתרגול בשיעור המעבדה הראשון. אני מאוד ממליץ לעשות אותם כעת לבד. ובמידה אתם נתקלים בקושי, תמיד ניתן להיכנס לסרטון שוב ולראות היכן טעיתם. כמובן שכל אחד יכול לכתוב את הקוד בצורה שונה, מן הסתם. אתם יכולים לעשות את זה ביותר שורות קוד, בפחות שורות קוד. העיקר שבסופו של דבר האפליקציה תבצע את הנדרש. תודה רבה לכם ונתראה בסרט הבא.